שלום לכולם, היום אני רוצה להדגים את הנושא של הלוג'יקל בקאפס, מתי נצטרך, כמה מצבים, יש מצב עיקרי אחד שהיום אני רוצה להדגים אותו, שזה מצב שאם רוצים להעביר דאטאבייס מגרסה חדשה לגרסה ישנה יותר, כמו מ-2012 ל-2008 או מ-2008 ל-2005, הדבר הזה לא יצליח, כי מהסיבה הפשוטה שהקבצים, המבנה שלהם השתנו. מה זה אומר? זה אומר שמגרסה לגרסה, ה-Store Engine, כאילו הקבצים, המבנה שלה, של הדאטאבייס, אז הוא עובר שינויים, שיפורים מצד אחד, וגם לפעמים מורידים פיצ'רים. ולכן המבנה השתנה, ודאטאבייס ישן לא יכיר דאטאבייס חדש, את השינויים שנעשו בדאטאבייס חדש. לכן פעולות כמו בקאפ בגרסה חדשה וריסטור בגרסה הישנה, או די-טאץ' בחדשה וטאץ' בישנה, לא יצליח. זה הפעולות המסורתיות. אז פשוט צריך להשתמש בלוג'יקל בקאפס. אז אני אדגים את הנושא הזה. אני רק, פה יש לי דאטאבייס שהוא 2012. אני פשוט אצור רק שנייה אחת דאטאבייס. סתם דאטאבייס קטן. בואו ניצור פה טבלה גם. נעשה את זה מהר מאוד. אני אקרא לזה טסט. יאללה, סתם. אקזיסט. דורון. אז אוקיי. ונכניס פה, בוא ניתן לו פה סתם איזה ערך ש... בוא ניתן value. זהו, עכשיו נסגור את זה שלא יהיה לי יותר מדי. עכשיו אנחנו, פה בוא נשתמש בפעולות המסורתיות של... של בוא נעשה לו דחילת די-טאץ' ואז ננסה לעשות לו די-טאץ' בגרסה החדשה. עכשיו אני עושה לו פה די-טאץ'. update statistic, אוקיי, אפשר, לא מעניין, לא סמן אותו בשלב הזה, אוקיי. והלך לנו, הוא כמובן נסגר בצורה נקייה, אין לו dirty blocks. עכשיו אנחנו פשוט ניקח אותו. ברגע שאני אמצא אותו, הוא נמצא פה. עכשיו יש פה שני קבצים, MDF זה הדאטה ו-LDF זה הטרנזקשן לוג כמובן, אז אפשר לקחת את שניהם, אבל אני רוצה גם להדגים תוך כדי גם עוד תכונה שאפשר פשוט לקחת רק את ה-MDF, שזה כאילו בוא נניח שה-LDF נהרס לנו, אבל כמובן לא נהרס, נמחק, כמובן שה-D-Touch הצליח בצורה נקייה. אז אנחנו פשוט ניקח את ה-MDF. בוא נמחק אפילו את ה-LDF. פשוט ניקח אותו ונעביר אותו לשרת שיש בו את ה-2008. אוקיי. עכשיו נלך לפה. פה הכונן שלי הוא קלאסטר, אז אנחנו משתמשים בכונן היהודי ל-SQL. אנחנו פשוט ניקח את זה, את הדורון הזה שנוצר עכשיו, ו... כן, ופשוט נגרור אותו ל-Y, לאיפה שהדאטה. בואו נמחוק את זה, ואין פה עוד כלום. בואו נמחוק גם את זה, שנוכל להעתיק אחר כך, ונעתיק את הדורון נקודה MDF. ובואו ננסה פשוט לעשות לו את touch. ואני בא לפה, מנסה לעשות את הפעולה הפשוטה, ואתם רואים יש פה not found. עכשיו בואו נגיד שאני לוחץ OK, הוא אומר לי, error code, תסתכל פה מה הוא אומר, דירקטורי לא מצא את ה-LDF, קיצר, כי כמובן שלא אמצא אותו. אז אוקיי, אז יש לי פה שתי אפשרויות. אפשר פשוט, זה אופציה שמשתמשים כש...
על DF קיים, פשוט בונה את ה... דורס את ה-transaction log, הוא מאפס אותו, ויש פה מצב שאין לי את ה-LDF, זה פשוט store procedure שעושה touch רק ל-MDF, והוא יוצר LDF בעצמו. אז בואו ננסה להשתמש בו. הוא פה אומר לנו, קודנות, database aborted, ותראו מה אומר, cannot be open because it is version חדש יותר, זה 7.0.6, והוא תומך רק ב-6.5.5. זה כנראה storage engine שלו. אז אוקיי, אז עכשיו בואו ננסה גם backup ב-2012 וננסה לעשות לו restore כאן. ראינו ש-detach ו-touch לא עבד. בואו ננסה גם restore. אני חוזר לפה. כמובן שפה נעשה touch עוד פעם. אומרים עוד פעם, אנחנו, בגלל שמחקתי את ה-LDF, זה לא היה הכי חכם בעולם, אז פשוט נשתמש ב-Stored Procedure הזה, נשתמש בו גם בדאטאבייס הזה. אז אוקיי, אז הנה אני פה משייך את ה-SPT-Touch-T single file, ופשוט משתמש בפרוצדורה כמו ש... לעשות את touch ל-MDF רגיל. עכשיו אני אמור לראות פה את הדאטאבייס דורון, אני ב-2012 ואני אנסה לעשות לו גיבוי. בא לפה, backup, אפשר סתם, בוא נעשה לו copy כדי שלא נשבור שרשרת, דיסק, בוא נשתמש... בואו נשתמש פה בבקאפ הרגיל ונקרא לזה דורון סתם נקודה בק. אוקיי, אוקיי, פה אני לא שכחתי כלום, בסדר בשלב הזה, סוף הדוגמה ויש לנו גיבוי. עכשיו אנחנו ניקח את הקובץ הזה שהוא גובה, הוא צריך להיות פה, דאטה, נעשיתי, צריכים פה ללכת למעלה, לבקאפ, אנחנו ניקח את זה החדש יותר, נעתיק אותו לשרת השני, ונלך לשרת השני. ופשוט ננסה לעשות שחזור. נצבע לפה, בקה, restore database, ו-to database דורון, שייצור לי חדש. From device, מכוון אותו לקובץ, עושה פה add, זה, אוקיי, פה הוא רואה רק את y, זה בגלל הקלאסטר. אז אני אעתיק את הקובץ מ-C נעתיק את זה ל-Y לבקאפ של פה ובואו נעתיק לפה ו-Replace. יפה, עכשיו בואו נחזור לפה ונבחר את ה... ננסה פה עד עוד פעם. ואנחנו בבקאפ, זה הבק החדש. אוקיי? ו-Specified Cast is not valid. אוקיי? אז זה לא מאפשר לנו לעשות שחזור. אוקיי, לשם הדוגמה אני אנסה פה שנייה לשחזר משהו אחר. בואו ננסה לשחזר, נעשה היסטוריה של דאטאבייס אחר שגובה פה. restore database, נקרא לזה דורון, from device, add. ואתם רואים?
זהו, כן מכיר את המבנה של הקובץ שנעשה פה, גיבוי פה. אוקיי, אז ראינו שגם Touch וגם Backup and Restore לא עובדים, אז צריך לעבור להשתמש בנושא של Logical Backups. אז אנחנו נלך שוב פעם ל-2012, יש פה, אתם רואים, דאטאבייס את הדורון, יש פה טבלה, ערך אחד שהכנסתי, אני מזכיר, הטבלה הזאת, דורון, בפנים יש דרך, ערך אחד, ונלך, נבחר פה ב-Tasks, ונבחר פה Generate Scripts. נעשה פה Next, כאן גם אפשר לעשות Next, כאן ב-Advanced צריך לבחור דברים. אז פה אנחנו נרד, יש הרבה אופציות, אחת האופציות החשובות שבלי זה לא יעבוד, צריך לשנות פה את המוד ל-2008 נגיד, כי זה הדאטאבס היעד. פה אני רוצה לא רק סכמה, אני רוצה גם את הדאטה, ואפשר פה לבחור, אתה אומר, טריגרס, כרגע אין לי טריגרס, אבל נגיד באופן מצב רגיל אני צריך לסמן את זה. פול טקסט, אם אתה משתמש, הרבה לא משתמשים, ועוד חיינה וחיינה אופציות. שהן פחות קריטיות לדוגמה. אוקיי, פה אנחנו נבחר קובץ שהסימת שלו תהיה SQL, זה קובץ טקסט, אפשר לקרוא אותו, לפתח אותו ולקרוא אותו בתור כזה. זה ASCII, זה כאילו, אפשר לראות, זה תווים שאפשר לקרוא, ונשמור את זה בכונן רשת של השרת של 2008, וכרגע נמשיך. ופה אפשר לבחור, לראות את האופציות שבחרנו, לוודא שהכל תקין, שאין איזה מה ששכחנו. אתם רואים, הנה פה הסקריפט טריגר ששיניתי, וחיינה וחיינה, ונקסט, ופשוט מחכים. וסיים. האופציה הזאת היא כמובן איטית, כי הוא הולך וקורא את המידע, מבצע שאילתות מאחורי הקלעים. האופציה הזאת היא כמובן איטית, אני אחר כך... נושא הזה גם יעלה, יש את זה גם באורקל, יש את האקספורט ואימפורט, XPDP, דאטם פאמפ, ובמייסקיול גם כן יש לו את המייסקיול דאמפ, אבל זה אנחנו נראה בסרטונים הבאים. שהם כאילו הנושא של לוג'יקל בקאפ בדאטאבייסים שציינתי. אז אוקיי, עכשיו פשוט נבוא ל-2008, וננסה, רואים פה הקובץ השתנה, זה הדורון backup.sql. בואו נסגור, נפתח מחדש ונראה את כל הפעולה. ואז אני בא לפה, נגיד נעשה new query, file, open, file, דורון backup, ואתם רואים יש פה את כל מה שהוא גיבה. כאן הוא הולך לשחזר. מה שכן, צריך פה לשנות, אתם רואים את הנושא של הפאף, אפשר לעשות פשוט move. וזה נדגים במצב אחר. ומה שאני רואה פה זה לא טוב. כנראה שפתחתי את הקובץ הלא נכון. אתם רואים פה? הוא הכניס פה containment. וזה משהו של 2012. ו-2008, אתם רואים? הוא לא יודע, הוא גם ניסה להריץ את זה, הוא לא יודע מה זה. אז בואו אנחנו נסגור עוד פעם שלא נתבלבל בקבצים. בוא נפתח את בוא נפתח פה פייל, open, פייל, הוא לא היה ב-Y, הוא היה ב-C, drone backup, וכאן אתם רואים בלי האופציה הזאת. פשוט בלי האופציה הזאת, צריך להחליף את הפאף, למה הוא לקח את הפאף של הדורון שנמצא בשרת השני. פה כל האופציות אתם רואים, ופה גם יש את האינסרט הקטנטן הזה, גם את הדאטה הוא לקח. אז זהו, אנחנו ננסה להריץ את זה. וזהו, רק בואו נקווה, בואו נוודא ששנייה שלא קיים הקובץ, נפתח את Y, נראה שלא קיים הדורון כבר בדאטה. אמרו, יש פה את הדורון שהוא יכול להפריע לי, אז נמחק אותו. ואפשר, בואו ניקח את הפאב גם. כמובן אמרתי, אפשר פה לשנות בקריאה דאטאבייס, לעשות move to, לא נשתמש כרגע פה, לא רוצה פשוט להוסיף על הדוגמה יותר מדי, וגם את הלוג אותו דבר,
אנחנו פשוט נסמן את זה. ונדרוס. אוקיי, נראה תקין. מה נשאר לנו? נשאר לנו רק לעשות אקסקיוט. בואו נראה, כן. אז בואו פשוט נריץ את זה. ואתם רואים, one row affected. פה כמובן יש את הבגון הזה שצריך לעשות FM לא עובד. הנה דורון, tables. והמידע הקטנטן שלנו, וזהו, זה למעשה ממצה את הנושא הזה. אז תודה לכם.